אהלן, רציתי לספר לכם את הסיפור ליום המשפחה, סיפור קצר על סבא יהושע וסבתא בת שבע. מוכנים? הנה הוא מתחיל. סבא יהושע וסבתא בת שבע ישבו בגינה 2:15. סבא מביט לשמיים. סבתא סורגת גרביים. סבא לסבתא אומר, נו, סבתא, כבר ערב, מתי תסיימי לסרוג את הגרב? סבתא כועסת, לבית נכנסת. סבא גם הוא כועס, לבית נכנס. מציץ סבא, מציצה סבתא, מציץ סבא, מציצה סבתא, מציץ סבא, מציצה סבתא. מי לדעתכם יצא ראשון? נכון, סבא יהושע. יצא סבא יהושע. יצא גם סבתא בת שבע. התחבקו, התנשקו והשלימו. שולם שולם לעולם, ברוגז ברוגז אף פעם. עכשיו אתם יכולים להמחיש את הסיפור על סבא יהושע וסבתא בת שבע.